ערב טוב, צופות וצופים, ערב טוב, בועז. ערב טוב, אראל. מה זה? חנוכה, סביבון. אתה לא אוכל סופגניות, אתה משחק לי בסביבונים? כן, בוא תראה איזה יופי אני עושה. הופ. נעצור אותו, כי אין לו זמן. נון, נפתלי בנט. נפתלי בנט, לא מעניין, קדימה. לא מעניין, טוב, בוא נסובב. גימל, גדי איזנקוט. לא מעניין, תמשיך. גם לא מעניין. לא מעניין. רגע, בוא נסובב שוב. היי, האוזר הנדל, התקווה החדשה. לא מעניין. זה לא, אתה צריך להוביל אותי לדבר שלי. או, מה אני אעשה, נו, מה אני אעשה. פה, לפיד. מה בפה, לפיד זה בלמד. עזוב, גם הוא לא יודע, נו. טוב, אז הבאת לי לפיד, ואנחנו רוצים לעסוק בך, חבר הכנסת לפיד, יושב ראש הקואליציה. בוא נראה מה אמרת. בבקשה. אנחנו מבינים שזה קשה להשיג חיסונים, אין שום סיבה לשקר. כשאתה אומר משהו, אזרחי ישראל רוצים להאמין. הם רוצים חיסון נגד המגפה, הם רוצים להאמין לראש הממשלה שלהם. אז הם יחכו לחיסון בינואר, והוא לא יגיע. מי שמוכן לשלם יותר, יקבל חיסונים מהר יותר, אז שילמנו יותר, טוב עשינו. אין מדינה בעולם המערבי שלא קנתה מפייזר ומודרנה חיסונים, אין מדינה בעולם המערבי שלא תקבל מפייזר ומודרנה חיסונים. תראה, ככה זה שאתה מרגיש שהכל סוגר עליך, ומתקווה גדולה, אתה הפכת לאכזבה מתמשכת, אז אתה גם לא בוחל בשקרים, ולא בוחל בעיוות המציאות. הרי במקום לבוא ולומר, חברים, טעיתי, חשבתי בטעות שראש הממשלה מדבר שטויות, ואין חיסונים, ולכן אמרתי את מה שאמרתי, והתבדיתי, ואני שמח שהתבדיתי, וכל הכבוד לראש הממשלה, ובוא נתקדם הלאה, אז אתה מוסיף מה שיקרא בלוף על בלוף. אבל בעיניי, אנחנו לא נשכח דבר אחד. תמיד, תמיד, אני לא אשכח את הסרטון הזה, התחלת המגפה, ממש ערב הסגר הראשון, שימו לב מה הוא אמר אז. אין. נס גדול היה פה. אתה רואה? זה הנס של לפיד. זה בגלל שזה חנוכה, אנחנו יהודים רחמנים בני רחמנים, לא נשמע את הסרטון הראשון. טוב. אתה יודע, אבל קצת בדקתי, כי אני ידעתי שאתה הולך, מישהו גילה לי שאתה הולך לדבר על לפיד, ובדקתי כמה הוא מממן, שוב, אתה יודע, ממשיך מממן פוסטים כל הזמן, ברשת החברתית, מכספי ציבור. כן. מה הוא מממן בעיקר? מה? החלת, הכלכלה, הצרות של כולם. אבל על זה אפשר לבזבז כסף. זה תענוג. תשמע, האמת כמה הוא רלוונטי בבחירות הבאות? לא רלוונטי. לא רלוונטי. טוב, אז אם הוא לא רלוונטי, הוא אף פעם לא רלוונטי. סרטון שרציתי להראות, אז בוא נלך. אז לא רלוונטי. קדימה. הערב בסיפור המרכזי. מתחת לרדאר של הציבור והתקשורת, ההשפעה העצומה של קרן וקסנר על השירות הציבורי. מיד, הסיפור המלא. התפשטות נגיף הקורונה, ישראל מתקרבת לריסון מהודק, ועדת החיסונים הודיעה על סדר המתחסנים. בדרך לבחירות רביעיות, ליברמן קרא להקמת גוש חוסם נתניהו, נפתלי בנט דחה את ההצעה. בגלל קשיים עם הוויזה, מאות ישראלים נתקעו שעות בנתב"ג, רבים פספסו את הטיסות לדובאי. וגם לאחר שנים של פירוד, בכירי רבני הציונות הדתית מתאגדים לגוף ציבורי חדש. הסיפור המרכזי מתחילים. ערב טוב צופות וצופים וערב טוב בועז. ערב טוב להלל ביטון רוזן. ערב טוב אראל, ערב טוב בועז. אם כן, אנחנו רוצים לדבר קצת על תמונת המצב הפוליטית. נפתח קודם בכתבה או קודם נזה, קודם תגיד כמה מילים? בוא נפתח בכתבה. יאללה, ואחר כך תדבר, בוא נראה את הכתבה. ברקע הדיווחים ההולכים וגוברים על הליכה לבחירות, יש מי שכבר נמצא עמוק בתוכן ומנצל את התקופה הנוכחית להיערך אליהן בצורה המיטבית. אביגדור ליברמן, יושב ראש ישראל ביתנו, מחמם היטב את המנועים לקראת הבחירות ומנסה לאגד לרשימה אחת את המפלגות הבאות. ישראל ביתנו, ימינה, יש עתיד ותקווה חדשה, מפלגתו החדשה של גדעון סער. על פי גורמים בסביבתו של ליברמן, הוא למד מהבחירות האחרונות בהן מפלגות כדוגמת כחול לבן והעבודה, לבסוף הפרו את הבטחותיהן והסכימו לשבת בממשלה תחת נתניהו, והוא פועל בכדי שהדבר לא יקרה בשנית.
יחד עם זאת, בסיעת ימינה מגיבים עד כה בביטול להצעותיו של ליברמן, ויש אפילו מי מבחירי המפלגה שמגיב בביטול הדברים ואומר שהסיכוי שהם יתמודדו ברשימה אחת עם לפיד נמוך מאוד עד לא קיים, וכי ימינה נחושה להתמודד בבחירות הקרובות באותה רשימה בהתמודדה עד כה בכנסת ה-23. אמנם ימינה מגיבה בביטול הדברים, וגם ביש עתיד הצהירו שהתמודדו לבדם, אך האפשרות שנראה חיבור בין ארבעת המפלגות וניסיון להחליף את ראש הממשלה נתניהו אינו מופרך. בחדרים סגורים זהו הנושא המרכזי, איך מצליחים לגייס רוב של 61 מנדטים בבחירות הבאות, מבלי הסיעות הערביות ואולי גם בלי מרץ. בתרחיש שכזה, ככל הנראה, ההססנות תתחלף בנחישות, ונראה ראש חץ אחד שמטרתו אחת, החלפת נתניהו בראשות הממשלה. מהלך שכזה אינו תרחיש דמיוני, אך הוא בהחלט מסורבל פוליטית, מהסיבה שלאחר החלפה התקשו באותו גוש פוליטי להחליט על זהות המחליף, לנוכח האגו הגדול השורר בקרב ראשי המפלגות. טוב, דובי הקוטב לא הלך לליברמן פעם קודמת, מה עכשיו? כן, אז הפעם ליברמן מנסה להגד איזשהו גוש פוליטי, גוש שלו נתניהו. ייתכן כי הוא לחוץ, ייתכן כי באמת הוא בבידוד, איזה לחוץ. לא, הוא לחוץ, תראה, הוא נחתך בסקרי. ברור. ייתכן שבאמת במשך 3 מערכות בחירות, שהוא לא יצטרף לממשלת נתניהו, הוא מבין שאין מוצא אחר מלבד או להצטרף לממשלת נתניהו, או לנסות ולעשות איזשהו גוש מנגד. הוא כרגע מנסה להגד את סער, את לפיד, לפי מה שאני מבין, גם את גנץ בסופו של דבר, ואת בנט שכבר אמר, אני כרגע מוותר על ההצעה הזאת. חשוב להגיד שבסופו של דבר, כאשר יהיו בחירות, אם הגוש הזה שליברמן מנסה להגד אותו ביחד עם בנט, בסופו של דבר כן יצליח להביא 61 מבלי הערבים ועם איזושהי תמיכה אולי של מרץ מבחוץ, ככל הנראה הם כן ילכו לנסות למצוא את האופציה הזאת. אם הימין, שזה אומר הגוש הימין הישן של בנט, של המפלגות החרדיות והליכוד, יצליח להביא 61, כמעט באופן ודאי, טוב, הם לא צריך לומר, הסיפור הזה נשלח אתמול כיונת דואר מתוך אתר ויינט וידיעות אחרונות, לא מפתיע. ונדמה לי שזה מעיד יותר מהכל בועז והלל, זה מעיד על לחץ של, של מר ליברמן, חבר הכנסת ליברמן, הוא רואה כיצד המנדטים נשמטים ממנו, והוא גם, הוא פחות ופחות הופך להיות שחקן משמעותי. אולי, אולי התוכנית שלו להחליף נתניה, הוא רואה איך היא לא, לא צולחת בשום צורה. אני תמיד טועה, אתה יודע, אנחנו הרי מדברים על אגואים גדולים. למה, למה שאחד, כל אחד מה... רוצה להיות מספר אחד? רוצה להיות ראש ממשלה, גם יש לנו ממלא מקום. אבל אני הסכמתי להיות ממלא מקום שלך אתמול, זה אפשרי. נכון, אבל זה בגלקסיה. אנחנו קודם כל צריכים להגיד, האמת שרציתי לדבר, עוד מעט לדבר קצת על הקורונה, זה הכתבה הבאה, אחרי זה נדבר על ממלאת מקום ראש הממשלה, ועל ההתבטאויות שלה היום. כן, היא חזקה. ממלאת מקום ראש הממשלה, דוקטור יפעת שאשא ביטון. כן. אבל עכשיו קורונה, בואו נראה את הקורונה. נתוני התחלואה בנגיף הקורונה מוסיפים לטפס גם היום. 2,878 חולי קורונה חדשים הובחנו ביממה החולפת, הנתון הגבוה מאז חודש אוקטובר האחרון. אם המספרים הללו יחזרו על עצמם בימים הקרובים, ישראל תיכנס לריסון מהודק. המשמעות היא סגירה של המסחר בכל הארץ, סגירה של מערכת החינוך בערים אדומות וכתומות, וצמצום התחבורה הציבורית. בצל הנתונים המדאיגים, היום הגיע לישראל משלוח נוסף של חיסונים. מבצע החיסון הגדול יתחיל כבר בשבוע הבא, והערב בתום דיונים ארוכים הוחלט על התיעדוף של מתן החיסונים. ביקשתי להיות המחוסן הראשון כדי לשמש דוגמה ולשכנע אתכם שאפשר להתחסן וצריך להתחסן. עד סוף ינואר יהיו לנו כאן מיליונים רבים של חיסונים. אני עמלתי קשה מאוד כדי להביא אותם ואני מבקש מכם תשתמשו בהם. ועדה מקצועית קבעה גם את סדר מתן החיסונים, סדר העדיפות. קודם כל הם קבעו, הסגל הרפואי ומדה יקבלו ראשונים, אחר כך קשישים והמטפלים שלהם בדיור המוגן, אחר כך האוכלוסייה מעל גיל 60, ואחר כך בעלי מחלות רקע מסוכנות בזמן הקורונה, ואחריהם שאר האוכלוסייה. אנחנו ב-2,000, ממוצע 2,000 נדבקים ביום, ואם נגיע ל-2,500, נצטרך ללכת לריסון מהודק, ואפשר למנוע את זה. ראש הממשלה נתניהו מאמין שניתן למנוע את הצעדים הקשים, לא נותר אלא לקוות שהתחלואה אכן תהיה בשליטה, עם הגעת החיסונים לישראל, כבר רואים את האור בקצה המנהרה. אגב חיסונים, היום מופיע כתבה בוויינט. בין היתר רואינה שמה חברת הכנסת ממלאת מקום ראש הממשלה יפעת שאשא ביטון,
שאמרה שאני אתחסן לאחר שיצגו הנתונים על אמינות החיסון ויעילותו, וזה דורש חידיון וכולי. וכתבים שונים, בין היתר נדב ויאל, ביקרו אותה על הדבר הזה, ואז היא הודיעה בעצם שהיא אמרה את הדברים יום לפני האישור של ה-FDA, יום לפני שה-FDA האמריקאי אישר, ובעצם עכשיו היא מוכנה לחסן. זה קצת מוזר, כי לפני שה-FDA אישר את זה, גם הארגון הבריאות הבריטי אישר את זה. והיה ברור שהדברים מורשבים. ופתאום וויינט גם הוציאו הבערה שהבהירה את הדברים. לתחושתי, כן, אני מדבר כמובן, זה ספקולטיבי, לכאורה בלבד. יכול להיות שאחרי ש... כי היא לא הזדרזה, כשידעה שהכתבה עומדת לצאת היום, היא לא תקנה את עצמה. אלא רק אחרי שבטוויטר התחילו לבקר אותה, היא מיירה, או שלא היא, יכול להיות שגם... מי מטעמה או משהו? כעס וכולי, לא יודע. בכל אותי, ממלאת מקום, תפקיד בכיר. ממלאת מקום, ואומרת שטויות כאלה, כן? שהיא לא תתחסן, צריכה לבדוק, כמו בפעם הקודם. בקיצור, איך אמרתי, אם זה מה שמצביע השמאל מרכז רוצים, כי הרי רוב המנדטים היום של גדעון סער מגיעים מהאגף השמאלי, גם אם הוא ימני, רובם מגיעים, אם זה מה שהם רוצים, שאלה הם לבריאות. אני ראיתי ציוט שלך בנושא היום והגבתי לו, לא יודע אם שמת לב. כן, אתה אמרת... מה זה משנה? חסן, לא תחסן. לא, תרגיז. למה, כאילו, לתפוס עמדה של פוזיציה בשביל הפוזיציה, זה מעצבן. אילו, לא צריך להיות ימין או שמאל. בואו שהחיסונים האלה טובים. בואו שהחיסונים האלה יצילו חיים. מה, את כמציגה ציבור, גם פה את עושה כאילו סיבוב? טוב, אתה יודע שיש חוקים חשובים שעברו היום, גם עונש מינימום תוקף או מתעלל, גם זה עבר בקריאה טרומית. בוא נראה את הדיווח של ליטל שמש. ערב טוב, בועז והראל. עבודות שירות, כנסות של אלפי שקלים ומאסר על תנאי, אלה העונשים שמקבלות היום גננות שהתעללו בחסרי ישע. היום עברה בקריאה הטרומית בכנסת הצעת חוק של חבר הכנסת אופיר כץ, שמבקשת לגזור מאסר בפועל על מי שהתעלל או יתקוף פעוטות, ולשים סוף לעונשים המקלים האלה. חבר הכנסת התארח אצלי היום בתוכנית, הנה דברים שהוא אמר לנו. אי אפשר בלי ענישה, אי אפשר שמי שעושה מעשים כאלה חמורים ביקרים לנו מכל, בסוף עבודות שירות, איזה מין הרתעה יש פה? ברגע שהם ידעו שמי שעושה דבר כזה, שזה באחריות שלה, הילדים שלנו, היא יודעת שבאופן אוטומט היא הורשעה בהתעללות או בתקיפה של פעוט, אוטומטית היא תיכנס לכלא. אין אפשרות להמיר את זה גם לעבודות שירות. זה לא יהיה פחות מתשעה חודשים ששם אפשר להמיר למינימום. אני לא קובע לשופטים כמה שנים, זה החוק מגדיר. אבל שהיא תשב בכלא. היא הורשעה, היא תשב בכלא. מעניין. טוב, זה העניין הזה. אנחנו נצא להפסקה קצרה, נשחק בסביבות. כן, נשחק. נראה מה יצא לנו. מה יצא? איזה... אולי מפלגה חדשה. אולי יצא פי, פרסומות. או. פי, פרסומות. וואי. בסדר. חזרנו, צופות וצופים, ואיתנו הפרשן הפוליטי יעקב ברדוגו, משדר מתל אביב. הקשומה. במבול, במבול, הוא יושב, שומעים את הגשם עד לכאן. אהלן יעקב. ממש במבול, ממש במבול, ערב טוב, ערב טוב, ערב טוב, בועז. טוב, אנחנו מתקדמים, אנחנו הולכים לבחירות, לא נראה שיש פה מוצא. כן, תראה, אני שמעתי היום את בני גנץ, הכל היה כל בני גנץ, אבל הידיים והמעשים עם אבי ניסנקורן, בעצם מי שרוצה להבין מה קורה, רואה איך בן אדם שמכרו אותו לפני מספר חודשים כתקווה הגדולה, בעצם הוא נשלט באופן אבסולוטי על ידי מנגנון. אתה יודע, אני לא הסתרתי, אני ולא מסתיר גם היום, אני בעד בחירות, אני חושב שצריך את ניסנקורן לשחרר ממשרד המשפטים, צריך את התקלה הזו לנתק, ולכן צריך ללכת לבחירות, אפילו במחיר של בחירות. אבל אני שומע את בני גנץ, אני רואה סופר את הימים, אני לא מכיר אנשים רציונליים שרוצים מה שנקרא להתאבד, כמעט נאום הלוויתנים של חיים רמון. וואה, אגב הוא גם כן משתעשע במחשבות על לרוץ בבחירות הבאות, אבל אומר בועז אמר לי קודם לכן, אולי בצדק, ככל שסד הזמנים קצר יותר, כך זה נוח יותר לראש הממשלה, כי לא יכולות להיות התארגנויות משמאל. לא מפלגת, רק לא ביבי חדשה משמאל, שיהיה לה זמן להתארגן. תראה, אני שמעתי שרון חולדאי, מה שנקרא, כבר מתחיל לצנן את המהלכים שלו. אני יכול להגיד לך שראיתי היום סקר של אחת המפלגות הגדולות מהשבוע האחרון, ואני אחד שלא מאמין בסקרים,
אבל אני מבין במגמות של סקרי עומק. גדעון סער ממש מדהים. גדעון סער עושה את המהלך, אבל בקפיצה אחת גדולה של ליברמן, ממש כל מגרש החנייה של כחול לבן ושל השמאל נמצא שם, ואפילו, אתה יודע, צועקים שניסן קורן לכאורה עשה מהפכה, והקולות אפילו לא נשארים בכחול לבן. כל אותם קולות הולכים לסער, כי סער הופך להיות מפלגת הפרקליטות, מפלגת השנאה והחרמות של נתניהו, אבל המפלגה שבעצם הפרקליטות, צלח הדין, היא בעצם המושכת בחוטים שלה, היא בעצם זו שדוחפת אותה קדימה. מדהים איך תוך שבוע מתג את עצמו. אני בהתחלה אמרתי, רוח דינה זילבר שורה על מפלגת סער. היום אני אומר לך, באופן ברור, גם הציבור מזהה אותה עם החרמות ועם הסנאות בצד הזה של המפה הפוליטית. מדהים ביותר. אגב, הוא מתחרט, אתה חושב? גדעון סער על הבחירה בשאשא ביטון כמספר שתה, כממלאת מקום ראש הממשלה שלו, והעובדה, היום היא עשתה קצת פדיחות, נראה לי הוא... אני משוכנע שהוא לא אהב את זה. תראה, הסיפור של שאשא ביטון היום, באמת, תעזוב רגע פוליטיקה, תעזוב רגע מפלגות, הוא דבר מדהים. עומדת יושבת ראש ועדת קורונה, נבחרת ציבור, ובעצם בצורה כזו או אחרת, ולא יעזרו כל התיקונים שעשתה לאחר מכן, בעצם שמה ספק וסימן שאלה למיגור המחלה על ידי החיסון. וזה בעצם דבר דרמטי, זה אירוע הרבה יותר גדול מאשר האירוע הפוליטי עצמו. שמעתי, יש לי מה שנקרא מקורות, שהצעקות, וגדעון סער, מי שמכיר אותו, יודע לצעוק, הצעקות שגדעון סער צעק היום על שאשא ביטון, הידעדו עד מקום מושבו של מורשה החתימה בירושלים, קובי כחלון. בואו נשים על השולחן, המהלך של שאשא ביטון בעיניי לא מנותק ממשפחת כחלון, כמה שהם לא יגידו ויצעקו ויגידו, אנחנו בליכוד וידינו לא במעל. אני זוכר למשה כחלון, מפלגת כולנו, הייתה המפלגה שבעצם נתנה לפרקליטות, נתנה לבית המשפט העליון כמעט את הכוח המוחלט לשמור על מה שנקרא שלא יהיו שינויים במשילות המשפטית. לכן זה לא רק שאשא ביטון, אני חושב שגם קובי כחלון ומשה כחלון מעורבים, למרות שהם מכחישים, ואני אגדיר את זה, הם מכחישים, לי לא נתפס הגיונית שהיא עושה את זה לבד. כן, וברדוגו, אם תסתכל רגע על ליברמן, שכל בחירות יש לו איזו יציאה חדשה כדי לנסות להוריד את נתניהו, אז בלון הניסוי הזה, שאולי הוא לא בלון ניסוי, אלא רק כדי לנסות לחזור לכותרות, כי מה כבר נשאר לליברמן? תראה, שום פוליטיקאי אחר לא היה מקבל כותרת, כמו שהוא קיבל בידיעות אחרונות ובוויינט. זה בסך הכל, אם אתה רוצה לעשות מעשה כזה, נגיד, ואתה אדם פוליטי, ואתם יודעים, הייתי הרבה שנים בפוליטיקה, אתה עושה את זה מאחורי הקלעים. אתה יושב עם האנשים, אתה מדבר איתם, אתה מנסה לשדל, אתה מנסה לייצר איזה מבנה. כשאתה כותב מכתב, אז בדרך כלל זה צריך להיות בעמוד 40, בשורה למטה שכתבת מכתב. פה ליברמן מזין את ויינט, את ידיעות אחרונות, מקבל כותרות לא פרופורציונליות, הוא בטח גם מקבל כיסא במוצאי שבת אצל רינה מצליח, אולי אפילו אצל קושמרו ביום שישי. זה בסך הכל ניסיונות של המערכת התקשורתית להחיות את המחנה של רק לא נתניהו וליברמן בצורה מלאכותית. אין לזה שום משמעות, אין לזה התכנות, זה לא קיים בשום קונסטלציה, בוודאי לא כשנפתלי בנט, מה שנקרא, יודע שהוא עשה טעות, הוא מחזיר את המשילות המשפטית, הוא מחזיר את העניין של הריבונות, ימינה חוזרת להיות ימינה, הלב שלהם נמצא במקום הנכון, גם אם מגרש החנייה מתרוקן מכמה שמאלנים, אבל המגרש, המכוניות שנשארות, הן נשארות עם אידיאולוגיה. ככה זה מגרשי חנייה, ואתה יודע, הם מתרוקנים, מתמלאים. יעקב ברדוגו, תודה רבה לך, ידידי. תודה רבה לשניכם, ערב טוב. ערב טוב. בואו נתקדם הלאה. מחר יתקיים בבית המשפט העליון דיון בעתירה בגץ בנושא קרן וקסנר, בנוגע כאמור לקריאה ליועץ המשפטי לממשלה לחקור את עניין הכספים שקרן וקסנר העבירה למר אהוד ברק. בואו נראה כתבה, קרן וקסנר.
קרן וקסנר משפיעה יותר מכל גוף אחר על צמרת השירות הציבורי של מדינת ישראל. For 30 years, the Wexner Foundation has been making leaders, the next generation of leaders of the Jewish community and the state of Israel. אך למרות זאת, במשך עשרות שנים הייתה הקרן מתחת לרדאר התקשורתי והציבורי. יותר מ-30 שנה קרן וקסנר בוחרת אישים בשירות הציבורי הראויים לקידום על פי תפיסת הקרן, מממנת את לימודיהם באוניברסיטת הרווארד ומעניקה לרבים מהם לכאורה טובות הנאה בשווי כספי עצום. When I look around this room tonight or this garden tonight and I think about the various important pieces of policy we've been able to put together in the government over the last few years, I find that an incredibly disproportionate amount of the most complex, important policy we've done has been with a lot of Wexner alumni around the table. אחרי השירות הציבורי, בוגרי קרן וקסנר מגדירים עצמם כמשפחה, מסייעים זה לזה להתקדם, מגינים זה על זה, ופועלים כגוף למען מטרות מוגדרות שנבחרו על ידם. מהפכה לא עושים. מהפכה מובילים. יכולנו לספר לכם על רשת המנהיגות הבחירה במספרים. יכולנו לספר לכם שתוכנית הבחירים קיימת כבר 5 שנים ברציפות, או לספר שהרשת מונה 211 חברי רשת. יכולנו לספר שחברי הרשת מגיעים מ-42 ארגונים שונים במגזר הציבורי, ושהם מובילים יחד 40 XBCs. יכולנו גם לספר לכם על 31 שיתופי פעולה נוספים בין חברי הרשת, אבל הרשת מורכבת מאנשים, ולא ממספרים. אנשים שיחד משנים מציאות בישראל. בוגרי הקרן מרושתים בצמרת השירות הציבורי והאזרחי בישראל, בבית המשפט העליון, במטה הכללי של צה"ל, בצמרת הפרקליטות ובצמרת המשטרה, בקרן החדשה לישראל ובאגודה לזכויות האזרח ועוד. לג'פרי אפשטיין הפדופיל היו קשרים טובים עם משפחת וקסנר, הוא הורשע בעבירות מין בשנת 2008, ולאחר מכן נעצר שנית כעבור 10 שנים. באוגוסט 2018, בעת מעצרו, טרם משפט בגין עבירות מין וסחר בקטינות רבות, נמצא אפשטיין מת בתא מעצרו. אפשטיין נחשב למקורב מאוד למייסד קרן וקסנר, לזלי וקסנר, וכיהן כסגן נשיא קרן משפחת וקסנר. וקסנר העניק לאפשטיין איפוי כוח מלא על ענייניו, ואפשר לאפשטיין לזכור אנשים, לחתום על צ'קים, לקנות ולמכור נכסים, ללוות כסף ולעשות כל דבר אחר בעל אופי מחייב מבחינה חוקית מטעמו של וקסנר. כתבת תחקיר ב-CNBC חשפה העברת כספים גבוהה וחריגה במיוחד. לאחר שאפשטיין נעצר בשנית בשנת 2018, טען לזלי וקסנר כי נודע לו שאפשטיין גנב ממנו רכוש רב, ובכך ביקש להסביר לכאורה את העברת הכספים מאפשטיין לקרן וקסנר. בשנים 2004 עד 2006, בזמן שג'פרי אפשטיין שימש בתפקידים בכירים בקרונות של משפחת וקסנר, העבירו קרנות וקסנר לאהוד ברק כ10 מיליון שקלים עבור מה שהוגדר באופן עמום בדוחות הכספיים של הקרן כמחקר. בשנת 2004 קיבל אהוד ברק מקרן וקסנר $1,000,000 עבור מחקר. בשנת 2005 קיבל אהוד ברק עוד $500,000 עבור מחקר מהקרן המשפחתית של וקסנר. ובשנת 2006 קיבל ברק $800,000 נוספים מקרן וקסנר, גם הם הוגדרו עבור מחקר. הסיבה שבגינה העניקה קרן וקסנר לאהוד ברק כ10 מיליון שקלים נותרה עד כה בגדר תעלומה, ובאופן מפתיע, כאשר בכירים בקרן וקסנר נשאלו על המחקר אשר בגינו שולמו לברק כ10 מיליון שקלים, לא ידעו להשיב על מה היה המחקר, ולדבריהם כלל לא ידעו שנערך מחקר כזה. בראיונות רבים במהלך התקופה מאז נחשפה הפרשה, נשאל ברק על התמורה החריגה, וסירב להסביר את הסיבה המלאה להעברת הכספים והטיב המחקר, בטענה שהכספים שולמו לו כאשר היה אזרח פרטי מן השורה. אולם בשונה מהרושם אותו מנסה ברק להציג על היותו אזרח פרטי, בזמן קבלת הכספים מקרן וקסנר בשנת 2005, רץ ברק לרשות מפלגת העבודה. בנוסף, העיתונאי עקיבא ביגמן חשף שכבר בנובמבר 2004, כאשר ברק שקל להתמודד על רשות מפלגת העבודה,
הוקמה עמותה שתקציבה היה 2,700,000 שקלים. העמותה נסגרה כשברק הסיר את מועמדותו. במסמכי העמותה לא נמצאו פרטי התורמים, אך נמצאה הודעתו של ברק, ולפיה אינו מתנגד למטרות העמותה לתמוך בו להנהגת ישראל. בימים אלו מתבררת בבית המשפט העליון עתירתו של עורך דין מיכאל דבורין בשם הליכוד, בדרישה לפתוח בחקירה בעניין העברת הכספים מקרן וקסנר לאהוד ברק. בתשובתו לעתירה הצהיר ברק כי לבקשת משיבה 4 היא קרן וקסנר, וביצע עבורה עבודות רחבות היקף לקידום מטרותיה של הקרן בארצות הברית. לפעילות שהתבקשה לא היה שום קשר לפעילות קרן וקסנר בישראל. גם קרן וקסנר נקטה במשך זמן רב במדיניות עמומה בכל הנוגע לסיבה שבגינה העבירה לאהוד ברק כ-10 מיליון שקלים. גם בתשובת הקרן לעתירה שניתנה ביוני 2020, עדיין שמרה הקרן על עמימות וסרבה לפרט במה עסק המחקר והסתפקה בהצהרה כי היה מחקר. שמותיהם של האישים והמנהיגים הישראלים הנוספים שהועסקו על ידי קרן וקסנר ובשכר גבוה מאוד כפי שאפשר לשער כך נראה, אינם ידועים עד כה. המצב המטריד שבו קרן עתירת ממון מעסיקה בכירים ישראלים ומתגמלת אותם בהון עתק, ומצד שני מהווה מונופול של ממש על הכשרת צמרת השירות הציבורי בישראל, אינו יכול להימשך עוד. וזו תגובת קרן וקסנר. תגובת קרן וקסנר. בעניין מעורבותו של ג'פרי אפשטיין, בוצעה בדיקה חיצונית ובלתי תלויה בנושא. בממצאי הבדיקה שנערכה על ידי משרד עורכי הדין האמריקאי LPA ריטר קגלר היל בראון, נקבע באופן ברור וחד משמעי שמעורבותו היחידה בקרן הייתה כממלא פונקציה אדמיניסטרטיבית בין השנים 1992 ל-2007. עד אשר פותר על ידי משפחת וקסנר כשעלו לגביו חשדות ראשונים על פדופיליה. תפקידו של אפשטיין היה מוגבל לטיפול במסמכים ובניירת הקשורה בהעברת תמיכה כספית של משפחת וקסנר אל הקרן. אפשטיין לא ייסד את הקרן ומעולם לא היה מעורב בקביעת מדיניותה. לאפשטיין לא היה כל תפקיד בהובלת הקרן ופעילותה. לא הייתה לו מעורבות כלשהי באיתורם, בדיקתם או בחירתם של המשתתפים בתוכניות הקרן, באוניברסיטת הרווארד או בכל מקום אחר. עוד יודגש כי בניגוד לפרסומים השגויים או המגמתיים המובאים מפי גורמים בעלי עניין לפגוע בתוכנית, ג'פרי אפשטיין לא תרם לקרן אפילו דולר אחד מעולם. בעניין העסקתו של מר אהוד ברק, ראש הממשלה והרמטכ"ל לשעבר על ידי הנהלת הקרן בארצות הברית לפני 15 שנה, נמסר, ברק היה אזרח פרטי שפרש מהשירות הציבורי. הקרן ראתה הזדמנות ייחודית להעסיקו בעבודת מחקר שתניב בסופו של תהליך שני כתבי יד. הראשון בתחום הלקחים שנצטברו מהסכסוך במזרח התיכון, והשני בתחום המנהיגות לשימושה במסגרת לימודי המנהיגות של הקרן. יש די בעבודה שנעשתה ובחומרים שקיבלה בפועל על מנת לסיים את הפרויקט ולהצדיק את התשלום. התשלומים למר ברק דווחו פומבית על ידי הקרן בדוחות מסוג 990 של רשות המיסים של ארצות הברית לשנים 2004 ו-2006. לקראת הדיון בעניין מחר בבג"ץ, הודיע היועץ המשפטי לממשלה כי בדק את הסוגיה וכי אינו רואה עילה כלשהי לחקירה. קרן וקסנר היא ארגון ללא מטרות רווח הפועל במדינת אוהיו בארצות הברית, העוסק בפיתוח מנהיגות מתנדבת ומקצועית בצפון אמריקה ומנהיגות מקצועית בשירות הציבורי בישראל, וזאת מתוך רצון והחלטה של מייסדי הקרן לחזק את המנהיגות בקהילות היהודיות ובמדינת ישראל ממניעים ציוניים. במהלך עשרות שנות פעילותה העסיקה הקרן אישים ומנהיגים ישראליים בתפקידים שונים. 2.3 מיליון דולר עבור מחקר. אחד המחקרים, גם בעצמם אמרו, הוא לא סיים אותו, והם החליטו לוותר על הכסף. הוא הפך ב-2007, להזכירכם, לשר ביטחון. עדיין, הסיפור האמיתי, אתה יודע, מכל הדברים, בסופו של דבר, איך אחרי 72 שנות עצמאות, מדינת ישראל צריכה לשנורר סכום לא גדול, של 3 מיליון דולר בשנה כדי לשלוח את כל האנשים להרווארד. הם כולם, אני את זה, זה הדבר שממנו יצאתי בכלל לתחקיר הזה. אני לא מצליח להבין מה זה האוטסורסינג הזה. איך, מי מפקח על זה? אתה יודע, אין אפילו חוזה התקשרות של מדינת ישראל עם הקרן הזאת. מי יודע מי? אף אחד לא ידע על אפשטיין, אף אחד לא מבארצות הברית. כל חלק גדול ממוסדות מחזירים כספים שקשורים באפשטיין. אבל בסדר. גם התגובות סתומות, ובוא נראה רגע את התגובה של ברק. ממשרדו של אהוד ברק נמסר בתגובה, תצירו של ברק מדויק ואין שום סתירה בינו לבין מה שמסרה הקרן. ערוץ 20 מפברק טענות מופרכות כלפי מבקריו של נאשם בשוחד, מרמה והפרת אמונים, שדורס את הדמוקרטיה הישראלית כדי לברוח ממשפטו, כל השאר הם עסקי אשן וזיגוקין דינור. החוזה שנחתם עם ברק לפני קרוב ל-20 שנה לא היה חלק מפעילותה של הקרן בישראל, כך גם לגבי פעולות אחרות שביצע ברק עבור קרן וקסנר בהיותו אזרח מהשורה. אין לברק שום עניין או סיבה לפרט מעבר לכך.
אני חייב רק להזכיר שמר ברק היה גם חבר וגם שותף של מר אפשטיין. חבר ושותף אחרי הרשעה. וכל אחד מהם, אתה יודע, אדם ניכר בחבריו גם. אבל אנחנו עושים לנושא אחר לגמרי, אנחנו רוצים לומר שלום לנדב תמיר, מנכ״ל ג'יי סטריט ישראל. אם כן, אתם שמחים היום, ג'ו ביידן, נשיא ארצות הברית, אתם תמכתם בו באופן, באופן גלוי. אכן, אכן כן. שמחים היום. אתה יכול להסביר לי את הדיסוננס הזה בין מרבית אזרחי מדינת ישראל, אתה לא תתווכח איתי שתמכו בדונלד טראמפ לבין העובדה שהיהדות האמריקאית תמכה בביידן, ואתם בביידן? בהחלט, בהחלט, היהדות האמריקאית היא מעל 70% ליברלים, מצביעים למפלגה הדמוקרטית, ראו בטראמפ גורם עם ערכים בעייתיים מאוד מבחינת היחס שלו לכל מיעוט וכל קבוצה מוחלשת בחברה, וגם התמיכה כביכול בישראל היא הייתה תמיכה באינטרסים הפוליטיים של נתניהו, בטווח הכרה בשומרון, רק שנייה, בטווח הארוך, נזק גדול למדינת ישראל, ואם אתה רוצה אני יכול לפרט איפה הנזק. מה זה, תפרט איפה? אני אשאל אותך שאלה, אבל רוב אזרחי ישראל, יכול להיות, אתה יודע, אזרחי ישראל הם השופטים, הם רואים את הדברים, ואתה רואה, אם היינו עושים פה סקר או בחירות, טראמפ היה מנצח פה בגדול. כלומר, הם הבינו משהו, הם רואים הסכם השלום, הם רואים תמיכה בלתי מסוימת ישראל, הם רואים את ביטול הסכם הגרעין עם איראן, הסכם שיגידו לך רבים בישראל, הסכם גרוע. אתם תמכתם בהסכם, לא? לגמרי. ההסכם הגרעין עם איראן היה הסכם לא מושלם, אבל שעצר בפירוש את תוכנית הגרעין של איראן, שהתקדמה בצורה דרמטית מאז שטראמפ יצא מההסכם, שבר את הקואליציה הבינלאומית שהיא הכרחית כדי לעצור את איראן, חיזק את הגורמים הקיצוניים באיראן, והחמור מכל זה שמבחינת כמות האורניום והצנטריפוגות והפיקוח, איראן היום קרובה הרבה יותר לגרעין. אז גם היום אתם תומכים בחזרה להסכם הזה? בהחלט. כלומר, למרות שאתה תסכים איתי שמדינות המפרץ, המדינות הסוניות, דווקא לא חושבים כמו ג'ייסט, אתם חושבים יותר כמו נתניהו. לגמרי. הם יותר מבועלים. זאת אומרת, זה עובדתית, הם לא סומכים על משטר אובמה ועל משטר, כרגע על משטר ביידן. התחושה שלהם שישליחו אותם לכלבים. לגמרי. אם אתה מבקש ממני לעשות סקר עולמי, האם טראמפ היה נשיא טוב לעולם או רע לעולם, אני חושב שאתה תגלה שרוב מדינות העולם מאוד למעט מאוד... אלה שחיים כאן. לא, אלה שחיים כאן... או בסעודיה, או במפרץ, או במצרים, הם פחות התלהבו מביידן או במה. ואני חושב שהם טועים בגדול, משום שהם הם נמצאים בחרדה. בחרדה שמשותפת לישראלים ולמדינות הסוניות מאיראן. הם נמצאים בחרדה מהנטייה של ארצות הברית לעזוב את המזרח התיכון, שבעניין הזה גם אובמה וגם טראמפ היו תמימי דעים של ארצות הברית אין יותר מה לחפש פה, שכבר המזרח התיכון הוא לא מקור אנרגיה עיקרי, שכל ההתערבויות במזרח התיכון היו כישלון, אם זה עיראק, אם זה לוב, סוריה, ולכן יש נטייה אמריקאית לצאת, ופה יש חרדת נטישה. לא, אני מניח שהיא לא קשורה, היא כרוכה גם בעובדות, בדברים אמפיריים. כלומר, אובמה לתחושת המדינות פה באזור. אתה מדבר על אמפירי או על תחושה? אני לא, אני מדבר על אמפירי, תחושה מתוך אמפירי, מתוך ניסיון. כלומר, הוא נטש את מובארק, ואחר כך ניסה, שמורסי עליו והצבא הפיל אותו בחזרה, הוא התנגד לזה, הוא ניסה להקפיא את הסיוע המצרי. אתה יודע, אובמה זכה לפרס נובל, אני חושב שהם נבחן במספרי גופות, יותר גופות בתקופת אובמה מאשר בתקופת טראמפ, במזרח התיכון. אין ספק שבתקופת אובמה התחיל האביב הערבי, בניגוד למה שהם מנסים להגיד שאובמה יצר את האביב הערבי, הוא הופתע ממנו כמו כולם. האביב הערבי היה תוצאה של הרשתות החברתיות, של תחושה של אנשים שפתאום יש להם כלי להתארגן כנגד המשטרים, והאביב הערבי הביל בהתחלה להרבה כאוס, שגרם להרבה מאוד אובדן נפש במזרח התיכון. אין לזה שום קשר למדיניות אובמה. לא, אין לזה שום קשר. אם יש משהו שבאמת גרם לכאוס מכוון במזרח התיכון, זה היה דווקא הפלישה של בוש 2, בניגוד לאבא שלו, לעיראק, ששברה לחלוטין את כל המנגנון הבאטיסטי, שחיזקה את איראן, ולתוך הוואקום הזה... באיראן היא אבל בעיה כבר שרבין מתייחס עליה עשור לפני. נכנס האביב הערבי, זה לא קשור לאובמה, אובמה הופתע מזה, ואובמה בגדול, בניגוד לבוש, אמר, זה התפקיד של המדינות להחליט מי ישלוט בהם, לא התפקיד שלי,
ולכן הוא לא נטש או לא נטש את מובארק. מי שנטש את מובארק זה היה עם המצרי, ואחרי שהם ראו שמורסי רע אולי אפילו יותר ממובארק, אז הם תמכו בפרק. תגיד נדב, אבל ביחס להסכמי השלום עכשיו שאנחנו רואים אחד אחרי שני, אתה חושב שאולי שטראמפ צריך לקבל פרס נובל לשלום? לא, אני חושב שה... גם לא נתניהו? גם לא נתניהו. אני חושב שההסכמים האלה הם הסכמים טובים למדינת ישראל, למרות שמי שקידם אותם, קידם אותם מסיבות לגמרי אחרות, אבל התוצאה היא טובה. אז זה סיבות לגמרי אחרות. התוצאה טובה. אני אגיד לך בדיוק, אני חושב שגם טראמפ וגם נתניהו רצו את ההסכמים האלה כדי להראות שאפשר לעקוף את הסוגיה הפלסטינית. כן. הם רצו להראות שאפשר לייצר נורמליזציה, ובעצם אפשר להמשיך בכיבוש. והם הצליחו. בלי הפרעה. אבל הם הצליחו. לא, אבל אני חושב שהם הצליחו, וכל הכבוד, וזה טוב מאוד. ואת שלום. רגע, רק שנייה. את הנושא של המזרח התיכון החדש, ואת משרדים במרוקו ובתוניסיה וב במאוריטניה, היו גם לפני זה. המשרדים האלה נסגרו בעקבות מדיניות של הליכוד, ועכשיו הם חזרו. סודן, סעודיה, אתה יודע, זה מדינות... סודן עבר נשק לטרור, נעצר הדברים האלה. יש שינויים לטובה במזרח התיכון. ובזכות דונלד טראמפ. לא בזכות דונלד טראמפ. זה שינויים שהתחילו הרבה לפני טראמפ. אני אגיד לך משהו, כמו שאני יכול להגיד לך, אתה יודע מה, אני יכול למצוא איזה דבר נכון שאובמה עשה, אני לא אתייחס לג'רמיה רייט וכל מיני אנטישמים שהסתובב איתם. עזוב, אתה לא יכול להגיד על דונלד טראמפ מילה אחת טובה על מה שהוא עשה פה. אפילו הפלסטינים, לפי הדיווחים היום, אומרים, אוקיי, אנחנו מצטרפים להגלה, אנחנו לא מתנגדים להסדרים האלה. אולי נקבל משהו. מבינים שיש אפשרות? בגלל, אולי בגלל הליטוף התמידי של השמאל האמריקאי והשמאל, ויותר מהשמאל הישראלי לפלסטינים, ולאפשר להם לשחק את הדובון לולו הזה, שבכלל, אז אתם פוגעים בהם. במקום לבוא ולהגיד להם, למה לא הצטרפתם לדיל המאה? למה אתם לא הולכים לתוך הדבר הזה? אתם באים מעודדים אותם לעמוד להיות סרבנים? דיל המאה לא התכוון להביא לשלום, הוא גם לא היה קשור לפלסטינים. אז איזה מי היה מביא שלום? לא, עכשיו, הסיבה שהפלסטינים חזרו, ואני מאוד שמח שהם חזרו, כי העמדה שלהם הייתה מאוד בעייתית, היא הייתה בעייתית גם מול השותפות שלהם הערביות, זה בגלל שהשינוי בארצות הברית, ובגלל שהם הבינו שעכשיו יש מישהו שיכול לגרום לשינוי שחל עם מדינות המפרץ, באופן שגם יעזור לפתור את הסוגיה הפלסטינית. אבל אם טראמפ היה נבחר, הם לא היו חוזרים. ובצדק. זה, אתה יודע, זה משחקי אילו. מה שברור דבר אחד, שהפלסטינים עכשיו... הם חזרו בעקבות הפסדו של טראמפ. מה שברור שרוב העם בישראל רצה את טראמפ. לא, זה כבר, מה שברור שמראה... רבותיי, כשהשלטון בישראל לא היה בדעתכם, אתם לא ראיתם במה רוב הציבור כהצדקה. לכל אחד יש את הדעות שלו. עובדה שהציבור החליף את השלטון. הציבור החליף את השלטון, והוא החליף גם את השלטון. הוא החליף את השלטון בארצות הברית. הייתי יכול להגיד לך, בסדר, אני לא יודע איך זה הוחלף, אבל אני אגיד לך, יש לי את הספקולציות שלי, אני אגיד, אבל אתן לאמריקאים... אפילו השופטים, אפילו השופטים השומרניים, שטראמפ מינה, אומרים שהבחירות של ביידן היו מוצדקות. נדב תמיר, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. הזכרנו שלום והכל, הבעלה לאמירויות, ישראלים רבים. אני אגיד לך, לא, הסיפור המרכזי האמיתי הוא שכל, עם כל מי שהם שמים את יאהבם על זקן בן 85, אבו מאזן, שרוב העם שלו מתנגד לו, שנמצא במלחמה עם החמאס, אז טוב. תומך טרור גם צריך לומר את האמת, ואת כל הדברים מסביב. אתה יודע, היום נתקעו, 50 ישראלים נשארו בארץ בגלל סיפור הוויזות. עוד פעם, לדובאי, אתה הצלחת, אחרים... כי שילמו לי, כשילמתי את הוויזה. וגם הם שילמו ולא קיבלו. בואו נראה את הכתבה של מוטי קסטל. עובדים על אנשים בעיניים. כמה זמן תקוע פה? שעה 7 בבוקר. שלוש טיסות כבר טסו ואנחנו עוד לא טסנו. ולא יודע, אני רוצה להשאיר את אשתי לבד ואני לבד. מאז תחילת השבוע נראים המחזות האלו מנמל התעופה בן גוריון. ישראלים רבים המבקשים להנות מפירות השלום ההיסטורי שנרקם לאחרונה בין מדינת ישראל לבין איחוד האמירויות, תקועים שעות ארוכות בהמתנה בשדה התעופה, בדרך לחופשה המיוחלת. לחלק גדול מהנושאים שהגיעו נאמר, כי הוויזה עליה שילמו במיטב כספם, לא אושרה. מארבע לפנות בוקר הגענו, ניסינו לעלות, לעשות צ'קין, אומרים אין ויזות, קיינו בבית את הוויזות, שילמנו מראש, ולא מכניסים אותנו, לא מכניסים אותנו לדובאי, אין אישור. מי השם בזה לדעתך? מה אומרים לך כאן? חלק אומרים ארקיה, חלק אומרים בדובאי אין אישור, לא מאשרים בדובאי, כל אחד מנסה פתח להיות על מישהו אחר. הגשנו בקשה, כמו שאמרו לנו בסוכנות, נסיעות, לפני כשבוע, מסודרת, אמרו לנו בדיוק עם לינק קישור, מה להגיש, צילום פספורט, את התשלום שצריך, אגב, ברגע ששלחנו את הבקשה, חמש דקות אחרי זה קיבלנו הודעות תשלום, רובנו. זאת אומרת, שילמנו את הכסף, הכסף ירד מזמן מהחשבון. היום חמישה מהקבוצה קיבלו הודעה שזה בעצם סורב.
הנוסעים הזוהמים מאשימים את חברות התעופה, שמצידן מפנות אצבע מאשימה אל סוכני הנסיעות האמירתיים ולמשרד החוץ. גם הנוסעים שזכו סוף סוף לקבל את הוויזה המיוחלת באיחור מגלים כי אינם יכולים לנסוע לחופשה, מכיוון שבדיקת הקורונה שביצעו פג תוקפה, וכעת הם מופנים לבדיקה חדשה. איש לא לוקח אחריות על הבלגן, ומי שמשלם את המחיר אלו הנוסעים האומללים. מנגד נשמעים גם קולות אחרים. ניקול רזניקוב, שנוסעת גם היא לדובאי, טוענת כי מי שהסדיר את הוויזה כנדרש, דווקא קיבל אותה כמצופה. לנו כן יש ויזות, כי באמת האמנו מאורגנים, וזה היה כתוב שחור על גבי לבן שמי שטס לאיחוד האמירויות צריך ויזות. אז מבחינתי כל מי שנמצא פה ומתלהם וצועק שאין לו ויזות ותעלו אותי על הטיסה, זה לא תופס. נוסעים רבים התייאשו וחזרו מאוכזבים לביתם, החופשה המיוחלת כבר נהרסה, ויש אפילו מי שמתכנן תביעה ייצוגית. אבל תצרפתי לקבוצה של... יש לנו כבר שלושה קבוצות על שלושה ימי טיסות, ובכל קבוצה יש כמעט 150 אנשים שסורבו לעלות לטיסה שלהם. תביא אותי לקבוצה של התובנה הייצוגית. אז תשלחי לי את המספר טיסה ותשע טיסה, וכמובן כל ההוצאות שיוצאת עד עכשיו ומה ביטל. חזרנו הביתה, 7 שעות היינו בשדה תעופה כל אתמול. מה אנחנו אמורים לעשות? שילמנו 200 שקל, 200 דולרים לוויזות, ויש לנו עוד 30 אנשים שבאו והתאחדו איתנו. אנחנו בקבוצת וואטסאפ עכשיו, אנחנו הולכים לפתוח תביעה ייצוגית. אנשים לקחו ימי חופש, היעדרות מהעבודה, לחנות את המכונית פה, דלק, מים הזה, סגרנו אטרקציות, סגרנו מלונות, היינו צריכים לבטל הכל. מישהו יחזיר לנו את הכסף הזה, דמי ביטול. במשרד החוץ אומרים לנו כי הסיבה לעיכוב האשרות פשוטה. האמירתים לא ציפו להתנפלות כזאת, למעלה מ-40 טיסות בשבוע, וקרוב ל-50,000 ישראלים שכבר טסו לדובאי בתוך חודש. רק אתמול ולמרות הקשיים טסו 2,000 ישראלים לדובאי. עוד מוסיפים במשרד החוץ כי אלו קשיים של התחלה. לאחרונה נחתם הסכם פטור מוויזות לתיירים מישראל שייכנס לתוקף בקרוב מאוד, ובכך מקווים כולם, ובהתחשב במצב התחלואה, יוכלו הישראלים לפקוד בהמוניהם את איחוד האמירויות. טוב, מעניין, יש עוד בעיות עם הוויזות לדובאי. גם אני רוצה לנסוע בקרוב, אולי לי זה יסתדר. זה כבר יהיה אדום. כבר יהיה אדום. אז אחרי האדום. אחרי האדום, אחרי החיסון. אחרי החיסון. נרדוף אחרי ממחת, לא תהיה לי ברירה בסוף, אנחנו עושים מה שמבקשים, אתה יודע. בדיוק. טוב, אבל גם מפכ"ל חדש, אתה יודע, יש הרבה דעות בעניין של המפכ"ל החדש, גיבור, יש כאלה שאומרים דברים אחרים. עורך דין פיני פישלר מצטרף אלינו. ערב טוב. ערב טוב לכם. מה אתה אומר, המפכ"ל החדש? קובי שבתאי, ניצב קובי שבתאי. אני אומר קודם כל תודה לתנועת אומץ ולחברי עורך דין איציק מינה, שפנו לבגץ, עתרו, והנה יש לכם מועמד לפחות, יש לו עוד מחסום בוועדת גולדברג, אבל מועמד לפחות לתפקיד קבע או משרד קבע של מפכ"ל משטרה. אני לא מבין מדוע היינו צריכים לחכות שנתיים, בכל הכבוד. אני חושב שאחרי צ'יקו אדרי אפשר, גם גלעד ארדן וגם השר אוחנה יכלו למצוא מועמד ראוי לפחות בשנה האחרונה. אני לא מבין למה חיכו עד היום. אני חושב שנגרם נזק כמעט בלתי הפיך למשטרת ישראל. אני מקווה שהמועמד יצלח את ועדת גולדברג. אגב, ועדה לא פשוטה, לא קלה. עבדכם הנאמן ייצג את רפי רותם, כזכור, ועדה שלא הסכימה לאשר את צ'יקו אדרי, ואני מאחל לו הצלחה. אני מאחל לו הצלחה. אתם שואלים אותי, אני סקפטי. אתה סקפטי? למה אתה סקפטי, פיני? למה אני סקפטי? כן. כי עבדך הנאמן מלווה את משטרת ישראל הרבה מאוד שנים, אני מפנה אותך למשטרת לואי דה פינס, אני מפנה אותך לשנים המעוללות במרכאות של רוני אלשיך, 3 שנים, אני מזכיר לך את יוחנן דנינו 4 שנים קודם, את שיבת הניצבים שאפו הביתה. שמעתי היום רעיון יוצא מן הכלל של ניצב בורובסקי, שלוקח אותנו בכלל 10 שנים אחורה, כך שאני סקפטי, אבל אני חושב שצריך לאחל הצלחה למועמד כזה או אחר. א', נאחל לו הצלחה, אבל אתה יודע, היה דבר מוזר, רק יצא המפכ"ל, ממלא מקום המפכ"ל, יצא עזב את תפקידו, וכבר הוא מצא לנכון באווירת ה... סוף קורס לבקר בצורה חריפה את השר. לא, הוא לא עשה את זה בזמן. בוא לא נמהר, בוא נהיה בני אדם. כן. בוא נהיה בני אדם ולא נמהר לשפוט אותו. קל מאוד לשפוט אותו. אני מודיע לך שאני בנעליו הייתי מתנהג אותו דבר.
הקושי עשה את שלא הקושי יכול ללכת, שנתיים מוטי כהן, כמעט באפס תקלות, ותראו באיזו תקופה הוא ממלא מקום מפכ"ל, עם שלוש מערכות בחירות, עם תקופת קורונה איומה, עם הפגנות, אתם יודעים, ואתם מכירים את בלפור ואת קיסריה ואת כיכר גורן, עם כל המשימות ועם כל האדמה החרוכה שהשאירו קודמיו, אדון רוני אלשר ואדון דנינו, ואנחנו יכולים היום לשפוט אותו? אני לא מאחל לכם שהיו ככה נוהגים כלפיכם. אגב, לסיום, באמת פיני, אתה חושב שהוא היה צריך לקבל את המינוי הקבע? חד וחלק, okay. חד וחלק, לתת לו עוד שנה, לשמור על כבודו. הוא איש שקט, הוא איש ראוי, אני כואב את הכאב שלו, אני באמת כואב. מה היה קורה אם הוא היה עוד שנה המפכ"ל? מה קרה? אתה יודע מה? שכנעת אותי, אני לא קובע, אבל שכנעת אותי. עובדים פיני פישלר, משטרת לואי דה פינס, תודה רבה לך. תודה לכם. כן, אתה יודע, בשבוע שעבר, על אל שביטם רוזן שוב מצטרף אלינו, גם דיברת כאן על אפשרות שיהיה כנס של רבנים והתאגדות והכל, והיום יאיר אוריאל שלנו מפרסם לראשונה באתר ערוץ 20 על רבני הציונות הדתית שמתאגדים יחד, על מה אנחנו מדברים? כן, אז באמת בשונה מהציבור החרדי, בציבור הציוני דתי, שנים רבות אין הנהגה רוחנית ותורנית, מאז שלמעשה... מעולם לא היה דבר כזה. מאז שנפטר רב צבי יהודה קוק. אבל לא... כן, אבל גם הוא, אבל בסדר, הציונות דתית יש הרבה, אתה יודע, בסדר, תמשיך. אז בעצם מה שהיום יאיר מפרסם לראשונה כאן בערוץ 20, קם פורום מאחד של הרבנים הבכירים ביותר בזרם הזה, ובאמת נראה כאילו מדובר באיזושהי הנהגה רוחנית חדשה של הציונות הדתית. בין השמות הבולטים שם, הרב חיים דרוקמן, הרב יעקב אריאל, הרב שמואל אליהו, הרב זלמן מלמד, הרב מיכה לוי, וכמו שבועז אמר, גם הרב דוד חיה כהן, בהקשר לפרסום הקודם. הרב שטרנברג, הרב של ישיבת הר המור, אחד הרבנים החשובים שנמצא שם ברשימה. כן. אז כמובן, מבחינה פוליטית, רוב הרבנים מזוהים עם מפלגת ימינה של בנט, אבל יש אמירה בתוך ההתאגדות הזאת שהם יעדיפו שלא להתעסק לפחות כרגע בפוליטיקה, באמת לנסות איזשהו, להקים גוף שהוא מאגד, פורום רבנים, רבני תורת הארץ הטובה, והיום ממש בשעה 8 הם התכנסו לראשונה, מתקיים אירוע שבאמת השקיעו בו הרבה, והם אמורים להציג את העמדות שלהם, בין השאר ביחס לסוגיות המשפחה שנידונות הרבה בזמן האחרון, וזהו. טוב, כן. זה רק, הלל תודה, אבל זה רק מתחבר לי, אתה יודע, אמר הלל תומכים בימינה, חלקם שם, אז אני אומר לך שזה קם בגלל כל מה שקורה בימינה. הסוגיות האלה שהלל הזכיר, לא מדברים עליהן בימינה, לא פועלים בעניין הזה בימינה, ואני אישית חושב שזה טוב שיקום את גוף שיצג. ואני אמר אותה ללא כחל וסרק. הציבור הציוני דתי מעולם לא נשא עיניו להנהגה רוחנית אחת. יש פה כמה כיוונים, יש ציבור יותר ליברלי, ציבור יותר שמרן, ציבור יותר חרדלי. אני לא רואה אותו כמקשה אחת. מספיק לקחת... אבל עדיין אין מי שמייצג אותו. אין מי שמייצג אותו, כי לא יכול להיות שמפלגה, לא יכול להיות שמפלגה של הבית היהודי, האיחוד הלאומי, והימין החדש, שאמורה הייתה אז לייצג את הציונות הדתית, לא עוברת אחוז החסימה. המפכ"ל הקלאסית, לא היה איזה רב אחד שהסתכלו. אז נכון, יש את אנשי מרכז הרב של הרב צבי יהודה קוק, אבל היו את האנשים ש... אתה יודע, שנשאו עיניהם לרב סולובייצ'יק. יש פה כמה ישיבות, יש פה כמה דברים. יש היום מישהו בציבור הדתי, בפוליטיקה של הציונות הדתית, מה שנקראת, שנלחם על השבת? לא, אבל השאלה, אני חושב שיש יותר מצביעי ליכוד דתיים. כי בליכוד יותר נלחמים על השבת, מה לעשות. אבל טוב, אתה יודע, זה נחכה ונראה. טוב, למשהו אחר שמרגיז אותי, ברייק, אומר ברייק. הפסקה, הפסקה, יאללה, עוד סיבון, הנה, עוד אחד, בואו נראה מה יצא. אריה שיף, יהודי בן 70 מערד, ירה בגנב רכב שניסה לפרוץ לרכבו והרג אותו. מסתמן שהפרקליטות תאשים אותו ברצח, רצח דרגה 2, לא רצח דרגה 1. עדיין רצח. עדיין ברצח, בניגוד להמלצת החוקרים. אנחנו רוצים לדבר עם מי שנאבק בפשע המשתולל בנגב, להגיד של מי? שלום לפיני בדש, ראש מועצת עומר. ערב טוב. ערב טוב. נו, מה אומרים ליהודי הקשיש הזה, אריה שיף, ש... הולכים להעמיד אותו לדין על רצח? תראו, מי שלא חי בקאוס שאנחנו נמצאים, באין משילות, בבלגן שנמצא בנגב, ולא מכיר את מה שקורה פה, וכשהוא נכנס לסיטואציה שהבן אדם ישן בקרבן כי הבית שלו בשיפוץ,
הוא מתעורר מזה שהקרוון זז, יוצא החוצה, רואה גנבים גונבים לו את הרכב, יוצא עם האקדח בלי המשקפיים, יורה, באותו רגע הבן אדם, כל מה שהוא מסביב חש במשך השנים, והאיום שיש לו מסביבו, יוצא באותו רגע. להיות חוכמה בדיעבד זו לא חוכמה. לבוא מי שיושב עכשיו במשרד במסגן ואומר, רצח, זה פשוט אנשים החליקו על השכל. מבחינתי מגיע לו צלש. אגב, הגנב הזה התפס 17 פעמים. אתם יודעים על מה פעם אחת הוא ישב בכלא? על מה? על זה שהוא יקרא את אשתו. כן, על תקיפה. 17 פעמים נתפס וישב בכלא. פיני, אבל הסיפור הוא יותר גדול. הסיפור הוא מערכתי, לתחושתי, אנחנו מגיעים לרגע. היה לנו שיחות הרבה שנים, אני כאילו, גם לפני עשור, טסתי איתך אפילו במטוס. ישראל מאבדת את הנגב. אני חושב שאתה צריך להגיד את זה לציבור שלנו, שיראה. יש פה שתי מדינות, אין משילות. אני הוצאתי דוח לא מזמן לראש המל"ל, העברתי לו דוח על כל מה שקורה בנגב, ביקשו ממני לפזל, להפיץ את זה לעוד כמה שרים ולמפכ"ל, איפצתי לכולם כדי שיעשו דיון על מה שקורה בנגב. יש פה שתי מדינות, אין משילות, ויש פה תוהו ובוהו. המשטרה בדרום קטנה על סוג הפשיעה ועל היקף הפשיעה. הבעיה המרכזית פה שאין ענישה. אין ענישה, אין הרתעה, ואני כבר מזמן הגעתי למסקנה שהשופטים מפחדים. כי אין היגיון בכל מה שקורה פה מבחינת ענישה. אותו רוצים להאשים ברצח, אבל שתופסים גנב עם רכב גנוב, עם כלי נשק בפנים, ובאותו יום יוצא למעצר בית, ואריה שיף רצו להוציא אותו למעצר בית והשאיר אותו במעצר, אין פרופורציות, כן. אין היגיון. פיני, עכשיו, פיני. בן אדם נכנס לסיטואציה כזו, שהוא חי בתנאים שהוא חי, הוא לא חושב פעמיים בגילו, זה בן אדם אף שקול, 20 שנה מתנדב במשטרה, תשמע, אתה קם 3 בבוקר, קרבן מזז לך, אתה רואה גנבים, מה אתה אמור לעשות? אני הייתי אגב נוהג בדיוק כמוהו. אבל בוא נדבר באמת על כל התושבים שלך, המקום הזה הוא מקום מדהים, אין בכלל שאלה, מקום יפהפה, וגם מנועל טוב, אני יכול לפרגן, אבל כשאתה מסתכל, התושבים שלך, כשהם הולכים לישון, מי שומר עליהם? איך זה בכלל מתבצע? תראה, קודם כל לנו יש הבטחה מקומית, יש לנו ג'יפים שהם מסתובבים בשטח, אנחנו מגודרים, אנחנו עם תעלות, אנחנו ממוגנים, אין לנו שום בעיה, יש פה ביטחון. הבעיה זה לא ביטחון קיומי, זה בעיה של פשיעה. לאחרונה פניתי למפקד המחוז, פניתי להרבה גורמים וגם לשר לביטחון פנים. יש שכנים שלנו בתל שבע, יש כל יום בערך בין תרגיל גדודי לתרגיל אוגדתי. תלוי באותו אירועים באותו יום. פיני. הירי פה מטורף וקליים מגיעים אלינו הביתה. פיני, שבוע הבא אתה אצלנו פה באולפן בירושלים, ואנחנו הולכים לדבר ונסע על זה, ותגיד את הדברים שאתה אומר על בתי המשפט. כי בסוף מי שצריך לתת הענישה זה בתי המשפט. והפרקליטות צריכה להגיש כתבי אישום. פיני, אנחנו חייבים להתקדם, פיני, תודה רבה. שבוע הבא אני מבטיח, אני רוצה שתבוא. נתראה, תבוא במטוס, תודה. תודה. חג שמח. חג שמח, עשיתי סביבון, יצא פי. פלג, מתן פלג, מנכ"ל תנועת אם תרצו, הדיון בחוק הלאום יהיה בשידור חי לדרישתכם. כן, נכון. מה שקורה זה שאני רוצה רגע לקחת אתכם ל-1995, 4 ימים אחר רצח רבין, פסק דין המזרחי. בין. כמו שאנחנו זוכרים, המדינה הייתה בהלם מוחלט, ובזמן הזה שופטי העליון מחליטים שהם יש להם את הסמכות לפסול חוקים על בסיס חוקי יסוד. חוק יסוד כבוד אדם. לא היה, נכון, ולא היה דיון ציבורי, כי כל הציבור היה עם הפנים למקום אחר. וזה מה שקורה גם היום. היום אנחנו תחת משבר פוליטי מאוד חמור, מגפת קורונה על סף סגר שלישי, וכאן הולכים לקיים דיון על חוק יסוד הלאום, זאת הולכת להיות המהפכה החוקתית השנייה, שבה שופטי בג"ץ לוקחים על עצמם עכשיו גם לפסול חוקי יסוד. עכשיו בואו נתקדם, ולכן, זה ברור, העניין הוא כן, ולכן אתם דרשתם? ולכן אנחנו דרשנו קודם כל דרישה ראשונה לשדר את הדיון בשידור חי. עכשיו כתבנו גם במכתב, אנחנו חושבים שאין לבית המשפט העליון סמכות לדון בחוק יסוד הלאום, שום סמכות ושום זכות. יחד עם זאת, היות וזה כבר ישודר, אנחנו דורשים שעם ישראל כולו יוכל לראות את הדיון. הדיון הזה יהיה תחת ביקורת של הציבור הכללי. זה אמור לשנות משהו, הדיון הפתוח? זאת שאלה מצוינת. אני חושב שבעצם כרגע אנחנו בסוג של קרב בלימה על חוק יסוד הלאום, כי אם השופטים ייקחו על עצמם את היכולת לפסול חוקי יסוד, המדינה הזאת גמרה, היא כבר לא דמוקרטיה. ולכן הציבור צריך להיות מודע לכך,
אני מקווה שהשופטים יבינו שעם ישראל צופה בהם, אבל כמובן, כמו שאתה מבין, לא תהיה ברירה אלא לדרוש חוק יסוד נוסף להפרדת הרשויות, וזה אני מקווה שהמחוקקים, נבחרי הציבור שלנו, יבינו את זה בבחירות המון. אז אני קודם כל חושב שההחלטה הנכונה של בגץ בעקבות הפנייה שלכם לשדר, זה אירוע משמעותי. כמובן, לא היה ראוי שהם יעסקו בחוק המון, אבל כיוון שכבר הם עסקו, אז טוב שזה ישודר, שהציבור ידע וילמד. מתן פנג, מנכ"ל תנועת אם תרצו, תודה רבה. בהצלחה בגיוס שיש לכם. תודה רבה, כן. תתרמו, צריכים אתכם. וזהו. הם די מצליחים בגיוס, צריך לומר. ועכשיו, כרגע, טקס, אני זהו, אני מסיים את השבוע. כן, אני כתוב, סמך, סגל סיים. מסדר את הדפים, מסדר את הדפים שלך, ככה מסיימים שידורך. אצלי יצא גם, סע הביתה. הנה עוד, כן, אפשר לסע הביתה? אפשר. מה אומר לנו העורך? זהו, סיימנו? תודה, תודה לכולם. יאללה, ביי, נתראות. אחרינו, חנוכה לייב, מיד.